אנשים צריכים להבין, החלק הכי קשה בעסק, זה כל הבירוקרטיות של דברים, איך דברים עובדים, ואישורים, נכון. וואי, איזה כאבי ראש. נכון. שומע, יש לי פיצה, תקשיב טוב, עשיתי שיפוץ, אתה מריבה עם הקבלן על 2,500 שקל, הוא פיצץ את הצינור של המכבי אש בטעות, החליף צינור של מכבי אש, עלה לו 6,000, עכשיו הגיע, עבר שנה, אני צריך לקבל אישור מהעירייה לחנות ל10 שנים קדימה, רישיון עסק. כן. העירייה אומרת לי, אתה לא מחובר למכבי אש, סוגרת לך את הדלת, אני בכלל לא אסור לך לפתוח את החנות. לך תתחיל לריב עם הקבלן לפני שנה, על זה שהוא חתך את הצינור, ובגלל שהוא חתך את הצינור צריכים להחליף מחשב, וצריך להחליף את הגלאי של המכבי אש. וואו. עכשיו, כל בן אדם יגיד, קוסום, אני משלם 2,500 שקל, אין לי זין להתעסק בזה. אני לא מוותר. לא מוותר. אחי, 2,500 שקל זה כסף. מלא. עכשיו, שיש לך מלא עסקים, 2,500 כפול 10 ביום, 25,000, כמה בחודש? 500,000. נכון. אני מוותר על 500,000?